חלק 2 של שרשרת לסוכה. אז עכשיו רצינו, אז אנחנו עכשיו אמרנו שאנחנו נראה לכם איך אנחנו עושים איך אנחנו גוזרים בצורה טובה. אז מה שאנחנו עושים זה קורדיון. למרות שזה המספרים שלי וזה המספרים של אחותי, אבל המספרים האלה הם יותר חלשות והמספרים האלה יותר מהירות, אז אחותי נותנת לי אותם. לא שקרנית. אז אפשר... אולי תכף כשאני אסיים. אבל גם ככה, אני עושה 3 צבעים בזמן שהיא מסיימת רק צבע אחד. שתבינו כאילו. יאללה, תתחילי את. די, אפשר לצלם. לא עכשיו. נותר לנו דף אחרון של צהוב, ואני מקווה שהדף הזה יספיק לנו. בדיוק, יספיק. למה אני עכשיו לא? אני עוזרת. אז היא אמרה שעוד לא יודעים. היו על המוות. כאילו גדלתי אחד. פשוט אנחנו מניחות את זה. לעשות איזה בדיקה, משהו אבל יש לנו מהדק אישי, יש לנו 2 בבית, 2 מהדקים. אני עושה פשוט אז אחד שלה, אחד שלי. לא לעשות עם זה שלא יהיה לך ביד. זה נראה כאילו צבע יפה במצלמה. מה לעשות כדי שידעו איזה טיפולים. זה נראה צבע לא יפה, אבל זה צבע צבע מהמם. חלש. זה צבע חלש. גם זה צבע מאוד חלש. זה כאילו צבע פסטל, דניאל דני. כל הדברים הם צבע פסטל, גם הוורוד מה שאני עושה עכשיו. אבל הוא נראה לכם ורוד חלש. לא, הירוק הכי נראה לא יפה. כן. נראה לא יפה, אבל תראו. והנה איך שלנו הקטן, הוא התחפש לספיידי. הוא תמיד כל יום שהוא חוזר מהלימודים. הוא מתחפש לספיידי. הנה גם הדמות הכי אהובה עליו זה ספיידי. טוב, הולך להיות חלק 3, למה כי עוד שנייה נגמר לנו הזמן. שעה אחרי אז שלזי. תגיד ביי דניאלה. אתה שומע? לא עכשיו. וואי, אני עושה את זה גדול מדי. אני אמא תונה, שודם. זכה האומה, בן 35. נכון, כן, עשיתי פילטר. ילדים קטנים. כאילו, אתה אומר... טוב, אז תראו, כאילו, אני פשוט קיפלתי את זה כדי שיהיה קטן. ריבונו של עולם. תסתכלי, אני רק עשיתי 2. אל תתייחסו לצבע פתאום. זאת חרם עכשיו, מסכנה. צבע מאמן, חבל שלנו. יכולים להביא לי אולי אני את זה. אנקה את העדשה. מה, את ספיידי? כן. דניאל, תלך טוב, אנחנו נעשה את יופי, עכשיו זה טוב. או שלא.